היי לכולם, הסרטון של היום הולך לעסוק בשלושה DIY סופר מיוחדים בספיישל חזרה לבית הספר. אם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון ותירשמו לערוץ. מקווה שתאהבו ובואו נתחיל. נצטרך קלסר, דפי סול מנצנצים, עט ומספריים. נתחיל בלהפוך את הסול ועליו לצייר את צורת היהלום שהדפסנו קודם לכן, ולא נשכח לגזור אותה. עכשיו נצרטט משולשים, אחד כלפי מעלה ואחד כלפי מטה. אם תצליחו להבין, זה בעצם יוצר צורת זיגזג. ולמטה נצייר שני פסים בצדדים, נגזור אותם ורק נשאר להדביק. ל-DIY שני נצטרך מחברת, דבק סלוטייפ או סטיק, טושים בצבעים שחור, אדום וירוק, פתקיות ממו ומדבקות גיר. נתחיל בלצייר את האבטיחים. נצייר חצי עיגול, אותו נצבע באדום, וסביבו ניצור קו תוחם בצבע ירוק. ולא נשכח כמובן את הגרעינים של האבטיח בצבע שחור. זאת נעשה על כל הדפים. עכשיו נדביק את כל דפי הממו שלנו עם האבטיחים המתוקים על המחברת. ולא נשכח לגזור את השאריות שמסביב. רק נותר להדביק את המדבקה, וזהו. DIY השלישי, שזה בעצם סימניה כל כך מתוקה ויפה לספרים, יומנים, מחברות, למה שתרצו. נצטרך לשרטט משולש בחלק התחתון ולגזור. עכשיו ניצור את חיבור המשולש, ובחלק העליון ניצור חצי עיגול עם שני פסים דוחמים. עכשיו נגיע לחלק הכי כיפי, שזה חלק הצביעה. בתוך המשולש שציירנו מקודם נצרטט משולש עוד יותר קטן, וזה בעצם יהיה החוד של העיפרון, ונצבע אותו בצבע שחור. את החיבור באמצע נצבע בצבע צהוב, רק תשתדלו לא לצאת מהקווים שסרטטנו מקודם עם העיפרון, ואת המחק נצבע בצבע אדום.